חברים יקרים, שלום לכולם, כאן שלמה מהחיות של שלמה, ואנחנו נמצאים כיומיים אחרי היורה, שזה הגשם הראשון. אמנם האדמה כבר נראית יבשה, כי פה באזור שהוא חצי מדברי כבר כל האדמה הספיקה לספוג מים, אבל עדיין יש לנו כאן חברים נחמדים שמתעוררים ברגע שיורד גשם והאדמה לחה, כמו למשל הרכיכה המדהימה הזאת שאני עכשיו מחזיק ביד, שקוראים לו שבלול השדה. Okay, שבלול השדה הוא חי באופן טבעי כאן בארץ ישראל, אפשר למצוא אותו בכל החבל הים תיכוני, כולל אזורים מדברים או מדברים למחצה כמו האזור שלנו, שייך כמובן למחלקת הרכיכות, שזה כולל צדפות, חלזונות, תמנונים ודיונונים. בואו נראה קצת את המבנה שלו, יש לנו כאן את העיניים. Okay, פה למעלה זה מאוד מבלבל, אני יודע שאתם חושבים שזה המחושים, אבל פה למעלה אלה למעשה העיניים שלו. מתחת העיניים למטה זה שני המחושים שלו, זוג מחושים קטנים שבעזרתם הוא מריח. כמובן שלמעלה יש לו את הקונכייה שמגנה עליו מטורפים שונים. עכשיו כמה דברים לגבי הקונכייה. הוא נולד עם הקונכייה, מהרגע שהוא בוקע מהביצה כבר יש לו את הקונכייה, והיא למעשה גדלה ביחד עם הגוף שלו. כדי להצמיח את הקונכייה, הוא צריך לאכול הרבה סידן. אז חוץ מעלי שלכת וכל מיני עשבים כאלה יבשים כמו שאתם רואים פה, הוא בעצם גם אוכל אדמה. אוקיי, בתוך האדמה יש שברי אבנים, הוא גם לפעמים מגרד בעזרת הלשון המחוספסת שלו את האבנים על ידי ליקוקים, וכך הוא בעצם מכניס סידן לגוף שלו, שהסידן המומס הזה אחרי זה יעזור לו בצמיחת הקונכייה. למעשה, חלזונות האלה הם צמחונים, הם אוכלים צמחים שונים וגם אבנים, שברי עצמות ואפילו קונכיות של חלזונות אחרים. המעניין הוא שעל הלשון של החלזון יש לו אלפי שיניים קטנות וחדות שבעזרתם הוא מגרד את העצם או את האבן או את הקונכייה על ידי ליקוקים, וככה הוא מפורר את הפירורים האלה לתוך הפה שלו. עוד כמה דברים על החילזון. אצל חילזון אין דבר כזה זכר ונקבה. כל אחד הוא גם זכר וגם נקבה. אז תסתכלו כאן למטה. מה אתם רואים כאן? זוג חמוד. מה שאנחנו רואים כאן זה לא באמת הזדווגות, זה התחבקות. זה נקרא התחבקות. מה שקורה, כל אחד בעצם מעביר זרע לשני, ואז כל אחד בנפרד הולך וחופר גומחה קטנה באדמה, ומטיל ביצים קטנות לבנות שנראות כמו פנינים. עוד דבר מעניין, אם תסתכלו כאן, בואו נראה אם אנחנו נצליח לראות את זה. אתם רואים כאן את החור הזה? עכשיו הוא בדיוק סתם אותו. אופ, הוא בדיוק סתם אותו. פה יש חור, הנה הוא פתח אותו. החור הקטן הזה פה, מכאן החילזון נושם. אוקיי, מפה בעצם מכניס אוויר, עכשיו הוא סוגר אותו. כשהוא פותח אותו הוא מכניס אוויר, כשהוא סוגר אותו זה אחרי שהוא בעצם מכניס את האוויר כבר פנימה. אז חברים, זה חילזון השדה, וגם הזוג הזה לאחר ההתחבקות הזאת שאתם רואים כאן, כל אחד מהם ילך לדרכו, יחפור גומחה קטנה באדמה ויטיל ביצים. בואו נראה אם במקרה אפשר לראות פה עוד אחד שכבר חפר גומחה, כי יש פה כמה ראינו מקודם, הנה. זה אחד שכבר התחיל לחפור. בואו נראה אם יש פה משהו. לא, בינתיים אין ביצים. נחזיר אותו פה למקום. בואו נראה אם אנחנו רואים עוד אחד שהתחיל במקרה לחפור. לא, אנחנו לא רואים שום דבר. טוב, חברים יקרים, אז כאן שלמה מהחיות של שלמה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.